אוקיי, וידאו זריז מהלונצ'פד, עשינו עדכון לצ'אטבוט, אז אני צריך לעשות reconfiguration לצ'אטבוט שהולך לאתר. אוקיי, אני לוחץ פה על איזה אתר אני רוצה שזה יהיה. זה אתר .com שלנו, מחליפים שם את הצ'אטבוט אחרי עדכון, לוחץ continue. אוקיי, בגדול מה שאני צריך לעשות, הוא מאשר את השימוש בקוד החדש ל-URL הזה, ואז אנחנו צריכים ללכת ל-back-end של ה-WordPress site ולעשות שם עדכון. ואז הצ'אטבוט בפרונט-אנד של האתר של callforpeace.com יהיה מותקן. לוקח לו שנייה, עושה וריפיקציות בין הסרברים ואישורים. אוקיי, עכשיו הוא שואל אותי אם אני יכול לעשות install the plugin. כן, start install. אני אבטל שנייה, אם אתם לא בקיאים, no I can't install, ואז הוא ייתן לכם את האפשרות לשלוח את זה למישהו שיעשה את זה בשבילכם. אם אנחנו מחבילה אתכם שאנחנו עושים את זה, אז אין לכם מה לדאוג. אוקיי, start install, select זה WordPress, אנחנו הולכים לעשות את זה, next, זה גדול מראה מה צריך לעשות, להוריד את הפלאגין מהחנות של הפלאגינס, אוקיי? זה לאלה שרוצים לעשות את זה לבד, זה פה לעשות את הקופי לקי הזה, next, ועכשיו לליט קונקטור, זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניכנס ל-WordPress installation של callforpeace.com, אוקיי. זה ה-backend, ופה יש לנו את ה-lead connector כבר installed. אם אין לכם ואתם רק מתחילים ורוצים לעשות installation, וצריכים ללכת לפלאגין ולהוריד אותו מהחנות של הפלאגין, ואז להעביר לפה את ה-key. זה יש לנו פה key חדש, פה בגדול מעבירים את מה שהיה לנו, הוא התקן אותו עצמאית כנראה. pull and save, זהו, ואם רוצים לעשות לזה assignment לפאנל, אז בוחרים איזה פאנל רוצים שזה יישב עליו, הצ'אט מהאתר, welcome. בגדול ה-AI כרגע פותר את כל הבעיות, אז ככה התקנו את בוא נלך רגע לאתר, נעשה לו רענון ונראה שבאמת יש את זה לא האתר, שנייה, זה ה-instructions, הנה האתר, תכף יצוץ פה, הצ'אט, עושה כנראה עדכון, גם פתוח, אני לוגדין, טוב, הוא פתח, בואו נראה, כן. אוקיי, אנחנו מסומנים ב-in conversation כבר. אבל כן, זה AI driven already. טוב, תתחילו לאמן את הצ'אטים שלכם.